משהו מתחיל, מתגלגל ברחובות, משהו אחר יורד במדרגות, משהו קורה תופס לו בזנב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. מישהו מוכר עומד ומסתכל אמצע הרחוב ומישהו אוכל, כמה רעשים הופכים כבר למקצת, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. דברים קורים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בני המון, את עיניי תראי ומגע מקרי, ניסים קורים הכל עוד אפשרי, האם פתאום אתה עברי? ערב שוב יורד לעיר העסוקה, חושך מתגנב, מונית שם מחכה, חתול רחוב קטן גובע ברעב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. ריח מתוקים מציץ מהחלום, שם במרחקים עולה כבר אור ראשון, קטע של רחוב קורע מתחתיו, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. באים קוראים תמיד בזמן נכון, באים הולכים בני המון, את עיניי תראי ומגע מקרי, ניסים קוראים הכל עוד אפשרי, האם פתאום אתה עברי? הימים היפים נשארו מאחור, עם תקוות חלומות ושברי אכזבות, וריחות מוכרים של חצר ופרחים, ושגרה נעימה של ימים שעוברים. חיכיתי לרגע הזה שיגיע, זרק לי עכשיו משום מה בנשמה, צפוי כמו שמש ובכל זאת מפתיע, העולם מאיים לי אבל גם מבטיח. זה היה, זה נגמר, אבל יש הרגשה שהסוף הוא תמיד התחלה חדשה. אם עד לפני שעה קלה היינו רחוקים, עכשיו יש הקלה גדולה, בוכים וצוחקים, כי זה חיבור של נשמות, זה קשר אמיתי, ותחושות טובות חמות מלוות אותי. כמה טוב שנפגשנו, מה אני בלעדיכם, יחד התרגשנו, כל זה בשבילכם. כמה טוב שנפגשנו, כאן פנים אל פנים, השירים שאהבנו, תודה על השנים. אתם איתי בכל מצב, מלווים אותי, מביט
ואור לבכם עכשיו, אור שהולך איתי, כי אתם נותנים לי כוח לתת לכם שמחה, את לבכם אליי לפתוח לי רווחה. כמה טוב שנפגשנו, מה אני בלעדיכם, יחד התרגשנו, כל זה בשבילכם. כמה טוב שנפגשנו, כאן פנים אל פנים, השירים שאהבנו, תודה על השנים. רגע לפני שנפרדים, אוספים את השירים בזמן שעוד יביא לכאן ימים מאושרים. יום חדש עלינו יאיר שמיים בהירים, וביחד עוד נשיר את כל השירים. כרמל היקרה, שיהיה ממש בהצלחה. את כל מה שרציתי כבר לומר לך, אמרתי לך. אבל כשאשקלונים אומרים להגיד לך משהו, אז אי אפשר לסרב להם. שיהיה ממש בהצלחה במדרשה, בשנה הבאה, בכל מה שתעשי. ומשהו עוד אומר לי שאנחנו ניפגש. יאללה, בהצלחה. ומהרגע ראשון כאילו שראיתי את כרמל, לפני אחד שנכנסנו לדרכה, אז קלטתי עליה משהו כאילו שהבן אדם הזה בא כאילו לעשות מה שהוא רוצה. לא משנה מה יקרה, לא משנה כמה קשה, לא משנה איזה קשיים יש, אין התפשרות. זה מה שהולך לקרות. יש לך דבקות במטרה כאילו מטורפת שאני לא ראיתי אצל אף בן אדם, ואני חושב שאני ממש אקח את זה לחיים שלי, כאילו כבר לקחתי. היה לך פול פעמים להגיד כאילו וואלה קשה, וואלה עשיתי מספיק, אבל פעם לא ויתרת, כל הזמן כאילו התקדמת וניסית לעשות עוד יותר, תמיד לעבוד, וגם כשאנחנו כל הצוות לפעמים לא נהנה לזה והיה מתפשר, בחיים לא נתנו את ההזדמנות. יש עוד מיליון מה להגיד עלייך, אבל נראה לי שזכות במטרה שהוא